וביום המחרת, בשבת, הוא טועה כאן סימכוני, זה לא שבת, זה חג ראש השנה. התייצב מרצונו במטבח והצטרף לאמהות החברים שעסקו בקילוף תפוחי אדמה. נשים אלו דיברו פולנית ורוסית והמפגש איתן הקל על הימים הראשונים. אמרנו, יש הורים של חברים בעין חרוד. תכף אני אוציא שם את התמונה שהוא מצולם עם כל סגל המטבח. אבל ההורים האלה היו קרובים יותר לקורצ'אק גם בגיל וגם במנטליות, ודרך החוויה של ההורים הוא רצה כנראה בשלב הזה, לדעתי באופן תת מודע, להשליך את החוויות שלהם על עצמו ולהבין אם יום אחד הוא ירצה להיקלט בקיבוץ או בכלל בארץ ישראל, איזה חוויות ואיזה קשיים עוברים כאן ההורים האלה. ומה שהוא חווה כאן זה המון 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 געגועים. געגועים לאירופה שהם השאירו מאחור, געגועים לשפה, געגועים לתרבות. עכשיו, איפה הוא בדיוק עליו תפוחי אדמה? כל הקטע הדרומי הוא חדש. כאן למעלה, זה היה, איפה שהיום המטבח, זה היה חדר אוכל הישן של עין חרוד, ומתחתיו הייתה, היה המטבח. והיה שם מין מעלית שירות כזאת שממנה היו מעלים את האוכל למעלה לחדר האוכל. ופה אפשר לדמיין את קורצ'אק כאן למטה מקלף תפוחי אדמה. אבל אל תחשבו שמחלו רק אוכל של פולנים, מאפייה הייתה להם בעין חרוד, הייתה להם מאפייה שלהם, הם לא לקחו אוכל מברמן או או מאנג'ל. מה שמעניין, סתם בתור קוריוז, שהרובה של המאפייה עמדה כאן עד לפני שנה. הבן של סימכוני, שהוא היום רכז בניין, כבר בן 80, אבל בעין חרוד אין להם גיל. בעין חרוד בן אדם בן גיל 80 מתרוצץ על ה... כאילו, בן 50. הוא פירק לא מזמן את הרובה הזאת, כי הוא החליט שזה מפגע בטיחותי. החדר אוכל לא פעיל, אני מבין, אה? פעיל, אבל... אתה יודע, לא כמו בשנים היפות, ככה לא, יש שם חצורה.